הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נזכור את הנס שיצאנו ממצרים, אז יצאנו אפילו בלי אוכל, לא היה לנו אוכל, אכלנו משהו קטן, לא היה לנו זמן בכלל להתממע, לעשות לחם. זה מזכיר לנו את הנס, הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו בבת אחת, בחיפזון, להיות חזקה. אז לכן אנחנו רוצים לבטא שהלחם שלנו בחג זה מצה, אז צריכים להוציא את הלחם, אסור לראות אפילו כזית, אפילו פירור אסור לאכול בפסח.